לפעמים בחיים קורים דברים שאנחנו לא רוצים שיקרו, אוקיי? זה קורה לכולנו, זה קורה כל הזמן. אנחנו יכולים להתעורר בבוקר ויכולה להיות לנו מתכונת במתמטיקה שאנחנו נורא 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 התכוננו אליה וחרשנו ולא הולך לנו, לא הצלחנו, אוקיי? מה עושים? ואז אנחנו רואים שלשאר הילדים אחרים כן הולך. איך אנחנו מגיבים לסיטואציה? מה קורה אם במקרה באותו היום רבנו עם המורה שלנו ואנחנו מרגישים שרק המורה הזה מתנכל רק אליי והוא עושה כאילו לי דווקא? בטוח שיש לכם עוד ועוד מקרים כאלה. אני רוצה להראות לכם בעצם שתי גישות שאתם יכולים לפעול לפיהן. אתם בטוח פועלים לפי אחת מהגישות או לפי איזשהו שילוב של השניים. הגישה הראשונה זה גישת המנצח. הגישה השנייה זה גישת הקורבן. אלה הן שתי הגישות שאנחנו הולכים להתמקד היום, ובעזרתן אני הולכת להראות לכם איך אתם יכולים לקחת שליטה על החיים שלכם ושליטה על התוצאות שאתם מקבלים בחיים דרך שינוי של הגישה. אבל אם אתם חדשים בערוץ ואתם לא מכירים אותי, השם שלי הוא ילנה, אני מאמנת בשיטת NLP, אני עובדת עם בני נוער ואני עוזרת להם ליצור קשרים חברתיים ולחזק את הביטחון העצמי שלהם. ואם אתם כאן, כנראה שאתם רוצים לדעת איך אתם יכולים לפעול בצורה טובה יותר כדי שתשרת אתכם גם בבית ספר וגם בבית. אם אני לוקחת דוגמה שאני רוצה ליצור קשרים חברתיים בחיים שלי, אני רוצה להכיר חברים חדשים. בגישת הקורבן, הדרך פעולה שלי היא תמיד בתגובה למשהו. אני תמיד מחכה למשהו, אני כאילו מחכה למשהו שהוא יקרה. אם לדוגמה אני רוצה ליצור קשרים חברתיים בחיים שלי, אני רוצה להכיר חברים חדשים. אז בן אדם שחי בגישת הקורבן יגיד, מה הבעיה? שפשוט הם יבואו אליי. שהם יבואו והכירו אותי. שהם יזמו פגישות. שהם יעשו דברים חדשים, אוקיי? זה גישת הקורבן. בן אדם שחי לפי גישת המנצח, הוא לא מחכה לדברים שיקרו לו. הוא יוזם. הוא בעצם אקטיבי. בגישת המנצח אתה אקטיבי, בגישת הקורבן אתה ריאקטיבי. אתה בעצם מחכה לדברים שיקרו. בן אדם שחי בגישת המנצח זה בן אדם שמבין שהוא לוקח את מה שמגיע לו. הוא מבין שאם הוא רוצה ליצור קשרים חברתיים, הוא בא ולוקח. הוא יוזם, הוא פונה, הוא זה שיוצר את האינטראקציה הראשונית. לעומת זאת, אצל אנשים שפועלים לפי גישת הקורבן, אפשר לשים לב שהשליטה שלהם היא תמיד אצל אנשים אחרים. הם אף פעם לא לוקחים שליטה על החיים שלהם. הם אף פעם לא לוקחים אחריות על דברים שקורים להם. אם נכשלתי במבחן, או אם המורה התעצבן עליי, או אם אני רבתי עם חברות שלי, בגישת הקורבן זה אף פעם לא אני אשמה. תבינו את זה טוב. בגישת הקורבן, אנשים שחיים לפי זה, זה אף פעם לא אני. מה זאת אומרת? אני טובה, אני מושלמת, למה זה? זה תמיד הם. תמיד הם אשמים, תמיד אצלם משהו לא בסדר. אנשים שפועלים בגישת הקורבן זה אנשים שהם פשוט קורבנות לנסיבות. דברים קורים עליהם. זה אנשים שבדרך כלל הממשלה ככה, וביבי ככה, ולפיד ככה, וכולם ככה, ועשו לי, ואני אשמח רק שאני אעבור בית ספר, ואני יכול לעשות דברים רק שזה יקרה. הם כל הזמן בציפייה למשהו שיקרה. אנשים שפועלים בגישת המנצח, זה אנשים שהשליטה היא אצלם. היא כל הזמן בידיים שלהם. אני מחליטה מי מעצבן אותי. אני מחליטה איך אני מרגישה. אני שולטת על הרגשות שלי, אני שולטת על עצמי. אני לא מאפשרת לאנשים אחרים לעשות איתי מה שהם רוצים, כי השליטה היא תמיד אצלי. אני זוכרת איזושהי שיחה שהייתה לי עם ילדה בכיתה י' והיא אמרה לי בעצם שכולם מעצבנים אותה. כל העולם מעצבנים אותה, תמיד אנשים מעצבנים אותה. ואז אמרתי לה, למה את נותנת לאנשים לעצבן אותך? ואז היא אמרה לי, מה זאת אומרת? הם פשוט עושים את זה. הם פשוט עושים טעויות, שיפסיקו לעשות טעויות. אוקיי? הילדה הזאת, בגישה שלה, כולם עושים דברים עליה. כולם אשמים חוץ ממנה עצמה. ואז אמרתי לה, אוקיי, מה איתך? איפה את לוקחת אחריות על המקום הזה? ואז אמרה לי, מה פתאום, אין לי אחריות, הם טועים, שיפסיקו לטעות וכל מיני דברים כאלה. ואז בעצם אתם מבינים שבגישה הזאת זה כאילו תמיד הכל בחוץ. אם אנחנו רוצים להפוך להיות מנצחים, להיות בגישת המנצח, אני בעצם מבינה שאם דברים קורים, הם קורים באחריות שלי. כי אני הבאתי אותם, כי אני הרשיתי להם לקרות, כי אני הסכמתי שהדברים האלה יקרו. ואם אני לא הייתי מסכימה, אם לא הייתי מביאה את האישור שלי לאנשים האלה, לעשות את הדברים האלה, אז הם לא היו עושים את זה. תבינו שזה ברמת הגישה, זה ברמת המיינדסט, ברמת איך אני חושבת בחיים שלי. האם אני שולטת על החיים שלי, או שהחיים שלי שולטים עליי. בגישת הקורבן, אנשים חושבים שהחיים קורים להם. הכל קורים להם, הכל עליהם, העולם סובב סביבם, כאילו כל הכוכבים מסתובבים סביב האנשים האלה. בגישת המנצח, אני מבינה שהחיים קורים בשבילי, הם קורים למעני, הם פועלים לטובתי. הכל קורה בשביל הטוב העליון שלי. הכל קורה בסופו של דבר בשביל שאני אנצח. העניין הכי גדול עם לחיות בגישת הקורבן, זה שכשקורים לי קשיים, כשקורים לי אתגרים, כשיש לי איזה שהם בעיות, הבעיות האלה פשוט
הן פשוט מורידות אותי. זו האילוסטרציה למטוס שמתרסק, יש פה מלא מטוסים שעוברים תמיד בסרטונים שלי. שורה תחתונה, כשאתם פועלים בגישת הקורבן, כל מיני בעיות שקורות לכם בחיים, הן פשוט מורידות אתכם למטה, הן מרסקות אתכם. אם המורה כועס עליי, אז זה אומר עליי שאני. אם רבתי עם החברה, אז זה אומר עליי שאני קורא לי כל מיני דברים. כל הזמן זה מוריד אותי. לעומת זאת, ילדים שפועלים וחושבים לפי גישת המנצח, זה ילדים שהקשיים מרימים אותם, שהם צומחים מתוך האתגרים, שהם לומדים מתוך הקושי. יש הנחת יסוד ב-NLP שאומרת, אין כישלון, יש רק משוב לצמיחה. זה משפט שבן אדם בגישת המנצח היה אומר. תבחרו את הגישה שלכם. איזה גישה אתם בוחרים? האם אתם רוצים להיות קורבן בחיים שלכם, או שאתם רוצים להיות מנצח בחיים שלכם? וזה קורה בכל דבר. החל מגיוס לצבא, שהוא לוקח אתכם למקומות שאתם לא רוצים, עד לעבודות בבית ספר שלא כזה בא לכם לעשות, או ריבים עם אנשים, או מערכות יחסים עם אנשים שלא כל כך נעימים לכם, שאתם חייבים להיות בהם, כמו משפחה, כמו אחים, אחיות. בכל מצב תבחרו, האם אני קורבן או האם אני מנצח? מה אני רוצה להיות? בשביל לנצח צריך לקבל כלים. אם הייתם רוצים לקבל כלים שיעזרו להתפתחות האישית שלכם ויעזרו לביטחון העצמי שלכם ויעזרו לכם בין היתר גם להכיר חברים חדשים וליצור קשרים חברתיים חדשים, אני מזמינה אתכם לעבור תהליך התפתחות אישית ביחד איתי. אם זה נשמע לכם מעניין והייתם רוצים לעבור איזשהו תהליך אישי, אני רוצה להזמין אתכם לשיחת ייעוץ לגמרי בחינם ביחד איתי. אתם יכולים להירשם לשיחת ייעוץ למטה בתיאור של הסרטון, יש לינק, תלחצו על הלינק, יפתח לכם דף ותשאירו בו את הפרטים שלכם. אז אם הייתם רוצים לקחת את עצמכם לרמה הבאה, תשאירו את הפרטים, אנחנו נדבר ממש ממש בקרוב. מעבר לזה, אם אתם אוהבים את הסרטונים שלי, תלחצו לכפתור הלייק ותשאירו איזושהי תגובה שאני יודע שאתם רואים וכיף לכם ואתם מאוד מאוד נהנים מהתוכן, ככה אני יודע להביא עוד ועוד כאלה. אז אנחנו נתראה בשבוע הבא, יאללה ביי.